הקור הסודי של ספיידרמן. רק על זה יכולים לעצור אותם. הנה, כן, זה חומר מסווג ביותר. כרגע אני מסתכן. קלסיפייד. כרגע אני מסתכן באובדן חיי ומאסר. אם הייתי במחוברים, כל הארץ הייתה רואה את זה, והייתי עצור כרגע. סוגר ככה על הידיים. כן. מה חסר בתמונה הזאת? Δεν μπορείς να τα αρνηθείς.